באתר מדרג מדורגים טכנאי מוצרי חשמל ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, שמי נתן, אני טכנאי למוצרי חשמל ביתיים. היום אני אסביר על תנור אפייה שמחמם את האוכל יותר מדי, שורף את האוכל. בדרך כלל זה יהיה כתוצאה מטרמוסטט עבודה שהוא לא תקין. הטרמוסטט יושב בחלל הפנימי של התנור, והוא יודע לזהות מה הטמפרטורה. לפעמים הוא יזייף, אז קצת יש סטייה, אבל אם הוא שורף את האוכל, הוא לגמרי לא תקין, אז צריך להחליף אותו. מומלץ להזמין טכנאי בשביל תקלה כזאת. מחיר החלפת טרמוסטט עבודה בתנור אפייה הוא משתנה, מכיוון שיש תנורים עם שתי חיישנים פנימיים, ויש תנורים שזה עם חיישן אחד. זה יתחיל ב-100 שקלים, זה תלוי מאוד בדגם ובסוג התנור. בדרך כלל, כולל עבודה, יעלה סביב 400-500 שקלים, הכל כולל הטרמוסטט כמובן, ואחריות. באתר מדרג מדורגים טכנאי מוצרי חשמל ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.